לייק לצאת. שר, אל תפסיק לאכול בשר, לא כמו רוני ותמר, שתישאר תמיד מאושר. הדרך שלנו הוא הקטן, ותמיד נראה אותך רוקט ישר. אנחנו הכי ממש קרובים, ממש לא מכסה לסיר. באוכל בררן, אבל בדרן הוא לא קטן, לא נולד ביפן, אבל כבר לא קטן. הארון על הרצפה, כן זה ממש חוצפה, אבל אתה כזה חמוד של לעזוב מהביגוד, וכולם ביחד. אתה כזה מדהים, ואתה חושב גם ההורים, וגם המשפחה, וגם החברים, אתה הבטחה, אוהבים אותך! וכולם! שר אוכל, רק שניצל. אורן! שר אוכל, רק שניצל. ועכשיו לחלק העיקרי של החלק האומנותי. יעל. שניצל הבאנו היום. למה כולם? אבל זה החלק העיקרי, צעד בשבילך, רק שיעבוד ואז הכל.